שמי רון אהרוני, אני מלמד בפקולטה למתמטיקה בטכניון, ואני רוצה לתת לכם קצת הקדמה על שאלה שאני לא יודע אם שאלתם את עצמכם אי פעם, וזה מה זו מתמטיקה. לפעמים אני קצת רוצה לעצבן סטודנטים שמגיעים לפקולטה למתמטיקה, ובשיעור הראשון אני שואל אותם, מה זה לדעתכם מתמטיקה? מסתכלים עליי, יש כאלה שמציעים משהו, ואז אני שואל אותם, אתם לא רוצים להגיד לי שבאתם ללמוד כאן 4 שנים מתמטיקה, כשאתם לא יודעים מה באתם ללמוד, אבל האמת שזה לא אשמתם, כי גם אם תשאלו מרצים למתמטיקה, מה זו מתמטיקה, לא יהיה להם כל כך קל לענות. אם תשאלו פיזיקאי מה הוא עושה, אז הוא ידע. כן, הוא לוקח איזה מודל בעולם, מתאר אותו, עושה לו נוסחות מתמטיות, ואחר כך עושה את המתמטיקה. מה זה מתמטיקה? אני לא יודע. אוקיי? דווקא לאנשים ברחוב יש תשובה פשוטה. מה זה מתמטיקה? זה מספרים, כן? אבל אני חושב שאתם יודעים, כבר פגשתם את העובדה שמתמטיקה זה לא רק מספרים. למשל גיאומטריה, זה לא... יש בגיאומטריה צד מספרי, אבל זה לא רק מספרים. אז מתמטיקה עוסקת בהרבה תחומים, יש תחומים שהם גם לא מספרים וגם לא גיאומטריים. ובכל זאת הם מתמטיקה. בואו ניתן לכם דוגמה קטנה. בואו תיקחו איזה ילד בן 4 ותציירו לו את שני הציורים האלה. אני מנסה לעשות כאן משולשים חופפים, ישרי זווית, ותשאלו אותו אם הוא יכול להרכיב מהם ריבוע, נגיד שזה שני קרטונים, האם הוא יכול להרכיב מהם ריבוע. ילד ממוצע בן 4 יעשה את זה מאוד מהר, כן, הוא יזיז את זה ו... ישים את האלכסון הזה על האלכסון הזה והרכיב ריבוע. האם הוא עשה מתמטיקה? כן, נכון. הוא עשה בהחלט מתמטיקה, זה מתמטיקה טובה. למה זה מתמטיקה? זה, יש בזה קצת גיאומטריה, אבל למה זה מתמטיקה? אז התשובה היא שיש פה כללים מאוד מוגדרים היטב, אני צריך להניח את זה על זה, והכללים פשוטים ומוגדרים היטב. מתמטיקה עושה את הדבר הבא, היא לוקחת איזשהו תחום בעולם, מוצאת את הכללים שלו, ומנסחת את הכללים, ואחר כך חוקרת את הכללים. והכללים צריכים להיות מוגדרים היטב. ובכן, מתמטיקה זה לקחת מערכת עם כללים פשוטים ומוגדרים היטב, ולחקור אותם. זה אחת ההגדרות. אולי זה לא תופס את מלוא ההגדרה המדויקת. אז בואו אני אספר לכם איזושהי הגדרה מעניינת של מתמטיקאי בשם פויה. הונגרי, מתמטיקאי מפורסם, מהמאה ה-20. יש שם אל, אבל ההונגרים לא אומרים אותו. ופויה אמר דבר מאוד מעניין. מתמטיקה זה לעצלנים. בואו נכתוב את זה, זה שווה. מתמטיקה היא לעצלנים. מעניין, לא? פירושה לתת לעקרונות לעבוד בשבילך. לעבוד בשבילך. אם תספרו לתלמיד תיכון ממוצע שמתמטיקה זה לעצלנים, הוא יזרוק אתכם, כן? כי זה הדבר הכי קשה שהוא לומד בתיכון. אבל בכל זאת הוא צדק פויה. ובואו ננסה להסביר לכם מאיזה בחינה הוא צדק. בואו אני אספר לכם על משהו שאני עושה בבתי ספר יסודיים. בואו נראה לכם. אני נגיד לוקח, בואו נגיד, 3 טושים ו2 טושים, ושואל את הילדים כמה זה 3 טושים ועוד 2 טושים. אוקיי? עכשיו הילדים לומדים ש... ועוד זה צירוף. זאת אומרת, אני צריך לקחת את הקבוצה הזאת של 3, ואת הקבוצה הזאת של 2, לצרף אותם ולמנות. אני מונה 1, 2, 3, 4, 5. 3 טושים ועוד 2 טושים זה 5 טושים. ואז אני שואל את הילדים, בואו תיקחו 3 עפרונות ועוד 2 עפרונות. כמה זה יצא? ומיד הם אומרים לי, 5 עפרונות. אני שואל אותם, איך אתם יודעים? אז הם עושים את זה עם טושים. אז אני אומר להם, אבל אולי עם עפרונות זה אחרת? איך אתם יודעים שעם עפרונות זה יוצא אותו דבר? ואז הם צוחקים, וכשהם צוחקים, סימן שהם הבינו משהו חשוב. והמשהו החשוב הזה, זה ש... המתמטיקה עושה הפשטה. מה זה הפשטה? היא לוקחת את
מערכת שמסתכלת עליה ולוקחת רק את הדברים העקרוניים שבה. מה זה עקרוניים כאן במקרה הזה? זה לא חשוב לי אם זה טוש או עיפרון, חשוב לי רק שזה גוף אחד, איזשהו אובייקט אחד, בסדר? ומה שאני עושה זה שאני מגלה שהחוקים שלי לא תלויים בזה אם הטוש הזה כחול או אדום, או אם זה טוש או חתול, אני יכול לעשות אותו דבר עם חתולים, וזה לא חשוב אם זה היום או מחר. אז כשעשיתי את זה לשלושה טושים ושני טושים, זה יהיה נכון עכשיו גם לשלושה עפרונות ושני עפרונות, זה יהיה נכון גם מחר, זה יהיה נכון לכל עצם שלא יהיה, חסכתי לי המון עבודה, ואני אומר עכשיו את כל זה בצורה אחת פשוטה, 3 + 2 = 5, ותראו איזה חיסכון חסכתי לי כאן. נתתי לעיקרון לעבוד בשבילי מבחינה זו, שמעכשיו אני יודע ששלושה, כל דבר, כל אובייקטים, כל עצמים שאני אקח, שלושה מהם ועוד שניים מהם יהיו שווים 5. תסתכלו איזה כלליות וכמה עבודה חסכתי. אם תחשבו על זה, באופן כללי, הפשטות חוסכות עבודה. מה זה הפשטות? זה למצוא כללים. למשל, אני מסתכל על איזושהי חיה, רואה שזה חתול, אני ממציא את המילה חתול, ועכשיו אני אדע בעזרת המילה הזאת להתייחס לחתולים כל פעם שאני אראה אותם, אני אדע שזה אותו דבר שראיתי בפעם הקודמת. אני אחסוך לי המון אנרגיה, כי אני לא צריך להמציא לי את כל החשיבה שהמצאתי בפעם הראשונה, גם בפעמים הקרובות. אני מקווה ששכנעתי אתכם שמתמטיקה זה דבר מועיל, והגעתי גם לעניין חשוב, וזה שהמתמטיקה היא מופשטת, וזו אחת הסיבות לקושי שלה, אבל זה אני אדבר בפעם הבאה.